צ'רלי, ריקוד של שרון לנקסלסי ושלי ביחד. השיר הוא של הראל מויאל. יש לנו ארבעה חלקים. חלק ראשון, מתחילים על קו המעגל, ברגל ימין. צ'ה, צ'ה, צ'ה. מים, מים, לאחור, לפנים. סיבוב ימין בשתי ספירות. מכאן אנחנו פנים למרכז. יש לנו צעד של דילוג על ימין ודילוג על שמאל. אני מדגים. ימין, קפוץ, קפוץ, שמאל, קפוץ, קפוץ. ומכאן יש לנו שבע שתי רגליים, עקב סכל, צעדה תימנית. אני אראה פעם אחת מההתחלה. צ'ה, צ'ה, צ'ה. אחת, שתיים, לאחור, לפנים. סיבוב וימין, אחת, חת, שמאל, אחת, חת, שב. עקב סכל, תימנית ושוב. צ'ה, צ'ה, צ'ה. מים, מים, לאחור, לפנים. סיבוב וימין, הופ, הופ, שמאל, הופ, הופ, שב. עקב סכל, צעד תימני. אנחנו בחלק שני. חלק שני, אנחנו הולכים על קו המעגל בארבעה עקבים. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, סיכול פנימה. אחת, שתיים, סיכול החוצה. אחת, שתיים. מכאן פנים למרכז, יש לנו צימוד שתיים, שלוש, לאחור לפנים. ואנחנו עושים סיבוב סביב עצמנו, ויד ימין עולה מלמטה למעלה. אחת ושתיים ושלוש וארבע. החלק הזה חוזר פעמיים. כלומר, פעם ראשונה שסיימתי את זה פנים על הקו, בפעם השנייה אני אסיים פנים למרכז. נראה את זה פעמיים. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. סכל, אחת, שתיים, סכל, אחת, שתיים, צימוד, שתיים, שלוש, לאחור לפנים, אחת ושתיים ושלוש וארבע. אותו דבר, חוזר שנית, סכל, סכל, צימוד, שתיים, שלוש, לאחור לפנים, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. סיימנו את זה, אנחנו מוכנים לחלק שלישי, נכנסים למרכז. דרוך לאחור ודרוך. לאחור ועלה על ימין, אחת, שתיים, עלה על שמאל, אחת, שתיים. היציאה, סיכול, צ'ה צ'ה החוצה, פונים שמאלה בשתי ספירות, צעדה תימנית. אני נכנס אותו דבר, ימין, אחת, שתיים, שמאל, אחת, שתיים, אבל במקום העליות, כאן יש לנו משחק עם הידיים והרגליים. עם הרגליים אנחנו עושים אצבעות, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ועם הידיים עושים הפוך. כלומר, אחת, שתיים, אחת, שתיים, שלוש. אנחנו יוצאים אותו דבר. סיכול, צ'ה, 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 פונים לשמאל, צעדה תימנית. אני אראה פעם אחת את הכניסה פעמיים. פעם אחת עם עליות, פעם שנייה עם הידיים. דרוך לאחור, דרוך לאחור, עלה, עלה, וסיכול, וצ'ה, צ'ה, צ'ה, פונים, צעדה תימנית. אותו דבר, נכנסים ומשחקים עם הידיים, ו-1, 2, 3, סיכול, וצ'ה, צ'ה, צ'ה, פונים, וצעד תימני. אנחנו בחלק האחרון, מים, מים, שמאלה, ברגל ימין, צעד מהיר, יש לנו מים, 2, 3, 4, שב, עם כתף ימין, עקב דרוך, ומכאן רגל שמאל עושה דרוך, דרוך, צעדה תימנית. פנימה אני עושה משקל, משקל, נכנס, שתיים, שלוש, מחיאה, סיבוב שמאלה בשתי ספירות, ועוד צ'ה צ'ה שמאלה כדי להמשיך שוב את החלק. פעם שנייה, מים, שתיים, שלוש, ארבע, שב, עקב, דרוך, שמאל, שמאל, צעדה תימנית. אחת, שתיים, אחת, שתיים, שלוש, שמאל, ימין. בפעם השנייה, במקום לעשות את הצ'ה צ'ה שמאלה על הקו, אני עושה צעדה תימנית כדי להתחיל מחדש את הריקוד, וכל הריקוד מתחיל פעם נוספת. אחרי שעשינו את הריקוד פעמיים, החלק האחרון יחזור לנו שלוש פעמים. שלוש פעמים, כלומר, בפעם השלישית שנעשה ככה, סיבוב שתיים, צעדה תימנית, ומניפים ידיים למעלה, וזה הסוף של הריקוד, צ'רלי. יש לו יום הולדת, הוא כמעט בן 40, אבל עדיין צ'רלי גר לבד. הוא שוכר דירה ברוטשילד, קומה שנייה בלי מעלית, שני כיווני אוויר ומעברי תקרה.
איך השנים חולפות מהר, צ'רלי אומר לי. כשברקע שיר של זוהר בסלון על השם, אני שואל מה עם אישה, והוא עונה לי. עזוב שטויות, בוא נשרוף את הזמן. עיניו מבריקות מאושר, פניו קורנות מאור, ידיו זזות לפי הקצב, הלב מתחיל לרקוד, ולמרות הכל הוא מנגן, ולמרות הכל שמח, ולמרות הכל הוא תמיד אומר תודה, והוא זורק את כל הדאגות, הוא מנגן לי שיר שמח, אז נגן לי עד שר לי את הלב שלך. יש לו יום הולדת, הוא מחר בן 40, ואין כמו צ'רלי מגלגל מהר. אמא מתקשרת, תבוא הביתה לשבת, תבוא כפרה, אבא איך ישמח. כי הוא סיפר כבר לכולם בבית הכנסת שצ'רלי בא אליו הביתה בשבת. הם מחכים לו שאולי תפוק בדלת, אבל הוא בעולם שמח, אז נגן יד שלי